אז אנחנו היום נעשה לזניה, ככה משהו קשר, טעים, קצת קוטג', קצת גבינה, בשר. אז אני עכשיו הולכת לסופר, קופקס. כי אין כסף, מה לעשות? אז אני אלך עכשיו לקנות דברים, הנה מרלין הנחה. מרלין, say hi. מה זה? What is this? לולולו. Anyways, this is my fridge. טוב. כמו שאני רואה, אין כלום. כמו תמיד, יש פה תור מטורף, מבאס רצח. וואי, תראו איך השיער שלי נראה, מה זה? איך אני יוצאת מהבית? טוב, אז יש לנו פטריות. Where's the goddamn mushroom in this goddamn pot? יו, הנה. יש פה פטריות, עגבניות, כוסברנטות, פוטט. אנחנו נותנים 5%. טוב, עכשיו קנינו את זה, שהולכים לקנות גבינה. עכשיו אנחנו נכנסים ל-AM. PM, ישראלים אומרים אמפם, לא אומרים אמפם, AM PM, like morning night, dumb piece of shit, סתם. הנה, יש פה לפיצה. סבבה, מעולה, 15 שקל, יאללה, אש. רואה שזה טעים. טוב, בואו נראה איך מרלין תגיד. שלום, יופי, איזה חיוך לילולי. איזה מנוגגגוי. Not for you. אז יש לנו פה כוסברה, يعني אלוהים ברא את הכוס, אבל ככה, מאוד יפה. יש לנו פה נענה, כי הנענה שלי מרוב החום היא הולכת למות לאט לאט, אז לפני שאני אאבד אותה, הבאתי ספר. יש לנו פה קוטג', עקבניוס, פטריוס. לא משרומס לסטלה, זה פשוט פטריות, סבבה? 28% שומן, חבר'ס! בקיצור, בסוף הארוחה אני אהיה כמו הספה שלי. מרלין לא מבינה עם מי אני מדברת, מסכנה חושבת שהשתגעתם. מה קורה לו לא להתגעגל? הוא מתגעגעזו אותי. נשמה, נשמה, אין כמו כלבים. כלבים הרבה יותר טובים מבני אדם, תאמינו לי. רואים אותי טוב, כן? גרייט. קודם כל, מרוקנים פה את השקית, יש לי פה בייגלה משבוע שעבר. זרוק. מה שצריך לעשות, דבר ראשון, תבלינים זה מאוד חשוב. אז בואו אני אראה לכם את התבלינים שלי. יש לי פה איזה תבלינים שאתם רוצים. As you can see right here, it's a lot of goddamn spices. ומה שלזניה גם מאוד אוהב זה שערות. כמה שיותר שיער יותר טוב. אז אנחנו מפזרים את השיער בזמן הבישול, שאם ייפול שערה או שתיים, הכל בסדר, זה מוסיף לטעם. אחד, מי יודע? מי יודע אותו? אף אחד לא יודע. אז אני אשתמש בסיר הקטן והחמוד הזה בשביל להכין את הרוטב. בואו אני אשטוף אותו קודם. בואו נספר לכם סיפור. נראה לי בסוף אני אהיה לסבית. סליחה, בואו אני אדבר יותר בעדינות. מה שיצא... לא, בואו נעשה את זה באמת. מה שיצא זה שיצאתי עם בחור. הכל היה טוב ויפה. פתאום, רושם לי על הבוקר. תראי. אני לא נראה לי שזה ילך לאן שהוא רציני, אבל בואי נהנה. אני, קודם כל, מי אמר לך שמישהו רוצה אותך פה למשהו רציני? לך תמצוץ. דבר שני, מה אתה קובע בשבילי? נכון או לא? דבר שלישי, מה אתה ישר חושב? ומה שמצחיק אחרי זה הוא שואל לי, טוב, אז יאללה, את באה אליי? מגה, היית עומד. קיצור, מה כיף בזה? שזה נותן לי תמיד חומרים לסטנדאפ. אני נהנית מזה. זה שיטת צילום שאף פעם, אף אחד עוד לא עשה. אז תראו מה אנחנו עושים. אני לוקחת מפה בצל, אתם רואים? הוא רקוב וממש מוכן לבישול. נותחים סכין, כמו בסרטים. We take another knife and another knife and we just sharpen the knife just like that so we can have this amazing effect of the sound, correct? כאילו אנחנו שפים, כאילו, אבל אנחנו לא. סבבה? שף, אנחנו חותכים את הבצל, בודקים שלא רקוב בפנים, לא רקוב. תמלא, מה יצא ממנו? סתם. הנה, חתכנו, זהו. עכשיו יש לנו בצל חדש. נו שוטה קויה, נו פיזדיאצה. בצ'ימו אותה. דימה! כוסימה של הבצל הזה! כשמבשלים, צריך לבשל באהבה. אוקיי, מה זה אומר? זה אומר שכשאת מבשלת, אומרת בעזרת השם שמישהו יאכל את האוכל הזה שיחנק. לא, ברצינות. כשמבשלים, צריך לבשל עם אהבה. כמה שיותר אהבה באוכל, יותר טוב. ועכשיו רואים את הציזי שאין לי, אבל לא את הפנים. אז יורדים למטה. הנה, סבבה, הנה, אנחנו חותכים פה קצת בצל. וואי, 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 אם זאתי מהמוזיאון, תראה, תהרוג אותי, אבל יש מישהי במוזיאון. יש איזה מישהי במוזיאון שכל פעם שהיא רואה... הוא אומר לי, don't eat garlic. כל פעם שהיא רואה אותי, עושה לי כזה... ז'וזפין, מה שלומך?
них. בסדר. את ראית את קולקציה החדשה שנכנס לנו פה בחנות? זה סופר מאוד מאוד יצירתי ומאוד קלאסי. יש לו פה הרבה אומנות שצריך בשביל זה ידע מסוים, די. כל פעם שראיתי, אם תגיד כאילו אני מאיזה שכונת התקווה, אני יכולה להבין למה. והיא פתאום עלק ראש צוות של מוסקווה, לא יודעת מה, חמודה שלי, אתה יודעת תרבות יש לי? סתם, סתם, סתם. מחממים את הסיר עד שכל המים יורדים, שמים שמן, יש לנו פה זית, חמניות, קוסקוס, לא, קוקוס, קוקוס, שמן קוקוס, יש לנו פה חמצמצת, סויה, פטריאקי, סומסום, עוד חמצמצת, אויסטר סוס, ופטיש, אם רוצים לשבול למישהו ראש, בסדר? בסדר. אפשר לשים את השמן, לא שמנו מוזיקה, בואו נשים מוזיקה. צריך לשים שירים שמחים, שירים ככה של אווירה של אוכל. יאללה, שמתי קצת שירי דיכאון, ממש יעזור. כמה קצת זה זוהר גוב, זה אבא בן, בא לי בטוב. קיצור, אז עכשיו לוקחים שום. תראו איך מגדלים ננה. זה סרטון בישול וסרטון הזיה. אני לוקחת את כל הננה הזאת, שמה בצנצנת. זהו, עכשיו ניתן לו לגדול לאט לאט. איזה יבואי נבואי. שום. שוטפים את השום. ארסים, ארסים. אני אוהבת לגרד את השום. שמים את זה בסיר גם. עכשיו, אני כל הזמן שוטפת את ה... לא יודעת איך קוראים לזה בעברית, אבל בבוכרית קוראים לזה תחתיצ'ט. כל החיים שלי ברחתי מגברים בוכרים, בסוף נפלתי על פסיכופת, ועכשיו אני הכי בוכרת נהייתי. איזה מצחיק זה. קיצור, מערבבים. אני בדרך כלל אוהבת to peel them. You know what I'm saying? Let me show you how to peel a goddamn tomato. ננה, את מפריעה למצלמה. ננה, את מפריעה לי! זה מה שקורה כשבן אדם חי לבן מתחיל שתגיע. דבר עם כולם. לא, צריך לדבר איתם. בואו אני אגל לכם את הגן שלי. בואו. זה מה קוראים אותו. בזיליקו! וזה קוראים אותו אבוקדו. תראו איזה יפה. הוא חמוד קטנצ'יק. איזה אלים. הנה, זה הננה שאמרתי לכם, הייתה יפה גדולה, תראו מאחור מה קרה לה. הנה, עכשיו פה גודל, אתם רואים? לאט לאט גודל עוד. זה הגווניה שלי, מיסטר טפטטו, טמטו, טמטו. זה הלוי וירה שלי, זה קקטוס, תראו איך נהיה. יופי קטן שקני. הנה, זה אחד שאני עכשיו מצילה. כן, על החלמות. הנה, זה קניתי בחנות, תראו מה קרה לו. פיזדית. אבל כל השאר, תראו איזה יפה גודלים. What, you also want to say hi? הנה שלום. מה יפה שלי, מה? עכשיו תראו מה יש לי פה, הפתעה. זה פלפלים גמבוטי, אני לא תראו, שמתי גרעינים, תראו איך הוא גודל. יש לי פה לימון שגם שמתי, תראו איך הוא גודל. איזה חמודים. יאללה, הביתה, הביתה. אז ככה אני עושה. אוקיי, ככה. בעיגולים, כמו פעם. ואז מה שכיף שאין קליפות בלזניה, שזה נטו עגבנייה. You understand what I'm saying, son? הפרצוף הזה גם מאוד עוזר. מי סתם זה? בואנה, יואב יצחק, איזה קול יש לו, מזכיר לי את הילדות. רוצה לולולה? מה זה? סיט. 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 גוד גולי. הנה, ניוני יבוז'י. רואים מה קורה פה? עכשיו מחמיאים, ממניחים, שלא יסרף לנו לגמרי, קיבל קצת צבע, יאללה, אש. נראה טוב. עכשיו לאט לאט, שמים את העגבניות ואת המחמיאות. אני סטנדאפיסטית, סטנדאפיסטית, כולה חצי שנה על הבמה. אז קיצור, אז אני סטנדאפיסטית, ומה שאני עושה, אני מרפא את הנפש בהומור. קצת שתכירו אותי, המוזיקה מפריעה. זה מצווה גדולה, מצווה, לתת לאחרים לצחוק קצת. מישהו פה רווק ו... איך אני אוהבת לעשות את זה, זה מצחיק אותי. אתם לא מבינים מה הקטע שלי, אז הנה עכשיו תבינו. מה, כל כך קשה? מי שסובל מאיזושהי בעיה נפשית, טראומה, או לא יודעת, שעבר איזה משהו בחיים, שהוא מרגיש שכאילו אין אלוהים, אין, איפה הוא? בשירותים, יש לו עצירות. תנסו לעשות מה שאני עושה, כאילו, אם אתם לא אנשים של יצירה וזה, תסתכלו את הווידאו, תהנו, תצחקו, או תשפטו, יש הרבה שאוהבים סתם להסתכל ולשפוט, וזה בסדר. טוב, עכשיו אנחנו שמים את הגווניות ואת הפטריות, סבבה? עגבניות זה במקום רסק עגבניות. זה הזמן לסלוח. אתם לא מבינים כמה אני מודה למדינת ישראל על זה
שאני עם כל התקופה הקשה הזאת מקבלת לפחות איזושהי עזרה. אם אתה בא, אתה אומר, ג'וזי, תקשיב, את נראית כוסית. אני אעשה כזה, מה, אוי, באמת? סתם. רוצה סקס? עכשיו, אם אני בעניין, למה לא? אבל אם אני לא בעניין, למה אתה בא להפוך על הפוך? מה אתה חושב, שאני אבוא אליך הביתה ואז אני כזה, אז הוא רוצה לשקף, טוב, סבבה. אני אישית זורקת את זה, לא יודעת למה, זה הרגל. עלק, שטויות אומרים בשירים, נותן לך להיכנס לאשליה ואז להיכנס לדיכאון. איזה כיף, תענוג, תענוג. כמה מים היא משתמשת? אין מים בכנרת, גברתי. טוב, בואו אני אראה לכם איך נראה בסיר. עכשיו נשאיר, נשים תבלינים קצת, you know, like spices and shit, salt and pepper and shit. ראיתם פעם אמריקאים מדברים? אפשר למות. No offense to you guys. איזה מניאקים. הם באים, איך הם עושים כזה? Listen, no offense, but you're so fucking ugly. But no offense. What do you mean no offense? You offended me already. אין כמו מים מהברז, טעם של ג'וקים. וואו. What we put in the dish? Coriander. זה נראה לי כוסברה בעברית. We put a drop of a coriander in the sear, in the pot. In Hebrew it means pussy. אז שמים טיפה, וואו, תראו לזה לנו לתרגם. שמים קצת כוסברה בתוך הכוס. And then we put some paprika. עכשיו עושים עם כפית. אין לי נימוס, אין לי תרבות. לא גידלו אותי כפ... זה בוידן. עכשיו שמים טיפה כמון, which means cumin seeds in English, but this is grounded cumin, alright? Which is means טחון. שמים טיפה תבלין של כוסברה, תבלין, לא כוסברה, סליחה. מה קוראים אותו? זה, what's your name? בזיליקום. Salt and pepper, please. לא! איזה פרסומת אני עושה? תבואו לטמפטיישן. וואו, איזה צבע, איזה צעים. יו, it looks gorgeous. גורג'ה. אך! מרלי, כל פעם מושכת לי בתחת. מרלי! אוקיי, אז ככה נראה our amazing thing. היי, טי טי. איזה גרוע. טוב, אוקיי, עכשיו מכינים את העניינים. So we take the lasagna bolognese. זה לא חלום שעובר עליי. וואי וואי, איך אבא שלי אהב את השירים האלה, וואו. איזה שירים יפים יש להם, זה משהו. גם האוכל והחומוס והלאפה. אם כבר מקשיבים למוזיקה. יש מעקרים אותו תפשיל של האזניות. יש לנו מעקרים אותו משרום, עוגבניה, בצל, שום, פופריקה. כמו שאתם רואים עכשיו זה ירוק יפה, טרי, כמו שצריך להיות. עכשיו לוקחים דבר כזה, קוראים לו תשתית של כסף. כסף, הרבה כסף אנחנו אוהבים. ומתחילים לעשות שכבה, שכבה, שכבה. אוקיי. אני הולכת לשים אתכם למעלה, בואו נראה מה אתם רואים. איזה שיר ישן מכירים? יופי. ככה זה צריך להיראות, layer after layer, ושמים בתנור. זהו, עכשיו עד שהלזניה תהיה מוכנה, אני ומרלין פה נשב. מה? What? You have a problem again? מה יש לה? לולה. אך, וואי, מה זה דווקא לי פה נשיכה? לולה! עונש. את רוצה עונש? את רוצה עונש? עונש! בואי עונש. אוקיי, הנה הלזניה. בוא אני אחתוך, בוא נראה איך זה נראה מבפנים. אומייגאד, לוקס לבלי! עכשיו אני עם משקפיים, פתאום אתם לא מזהים אותי, בסדר. מה קוראים אותו לזניה? אולי! אתם רואים איזה לזניה? כמו שצריך. אתה נראית שתראו אותי? יואו! יואו! בגזמה, וואי וואי וואי. וואו. יבוא גאי, יבוא. יבוא! מישהו רושם לי, יאללה ביי.